ואנחנו עם הפרשנים שלנו הלילה הזה, רוני רימון, שלום לך, לילה טוב. יועץ אסטרטגי, משרד רימון כהן, לשעבר גם מנהל הקמפיין של הליכוד ב-2009, ישראל כהן, אתר כיכר השבת. נתחיל חברים עם המנצחים והמפסידים של המשבר הזה. רוני. יש מפסיד אחד, כל השאר מנצחים. מי המפסיד? המפסיד זה נתניהו, שהיה צריך להערכתי את הבחירות עכשיו, כדי בעצם להוכיח, לקבל אמון חדש מהעם, וכדי לשדר ליועץ המשפטי לממשלה, אתה יכול להגיש כתב אישום, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. לי יש אמון מהעם, ולכן אני אשאר ראש ממשלה עד סוף אחרון המשפטים, אם יהיה נגדי. ישראל? המרוויח הוא בנימין נתניהו, כי א', אין העובדה הזאת של החקירות, שבוע שלם לפחות, קודם כל עסקו בזה, רואים שלא זה הנושא באמת. נתניהו הצליח להוריד את כל השותפים, גם את החרדים להוריד פרופיל, גם את בנט, את כחלון, את כולם, ובנט אפילו התחנן להישאר. מהצד השני, נכון שליברמן גם נחשב למנצח, אבל נתניהו בעיקר, נראה לי, קיבל פה יציבות שלטונית עד 2019. רוני, כשאתה רואה את מתווה ההסכם הזה, הוא באמת מבטיח הישרדות או עמידה של הממשלה הזאת בחודשים? שום דבר שפוליטיקאים מבטיחים בינם לבין עצמם לא מבטיח כלום. אני לא ראיתי פוליטיקאים של אורך זמן, יש להם התחייבות והנסיבות השתנו, אז הם עומדים בהתחייבות הזאת. אתה אומר לא לציבור ולא בינם לבין עצמם. שום דבר, זאת אומרת, כשפוליטיקאי זה עד המכשול הראשון, או עד שהשתנו הנסיבות, ברגע שהשתנו הנסיבות, אומרת, שמה, הבטחתי כשנסיבות היו אחרות, עכשיו אני כבר לא יכול לעשות את זה יותר. אוקיי? אפילו בנט אמר שכשיהיה, אם יהיה כתב אישום, אז הוא יחשוב על זה עוד פעם. אין לזה שום משמעות לפי דעתי לדבר הזה, למעט הורדת פרופיל נניח של הסיעות החרדיות, שאולי לא יעלו מחדש, שום תביעה חדשה שתבלגן את הקואליציה. ישראל, חוק הגיוס, ליבת הסכסוך הזה, אז הנה אנחנו אוטוטו נגיע אל נקודת הזמן הזו, שאותה ועדה שפועלת במשרד הביטחון, שליברמן כל כך דאג לדאוג שזאת תהיה המהות, תגיש את המלצותיה, ומה אז? שאלה מצוינת, לא, ומה שרוני אמר, זה בעצם זורק אותי למקום הזה. האם עוד חודשיים אנחנו נהיה באותו משבר בדיוק, כי אז יגיע לקריאה שנייה או שלישית החוק. אני כן מעריך שליברמן והחרדים ינסו להסתדר בפסח, אחרי פסח, עם תחילת מושב הקיץ, לנסות כן לבנות משהו מתואם. אני חושב שהמתווה של משרד הביטחון של ליברמן... מה זה לבנות משהו מתואם? אני שומע את השרה סופה לנדבר אומרת בגידה, היא משתמשת במונחים של בגידה, בוגדים בציבור, בצעירים. זה מילים של משבר. צריך לזכור שגם היום דרי וליברמן לראשונה דיברו מאז המרקולים. וואה, זה החדשות האמיתיות. כן, לא, עכשיו, מה שקורה זה שכן יש איזה ערוץ מסוים. אני חושב שההצעות של הצוות המקצועי במשרד הביטחון ומה שהחרדים רוצים, הם לא כל כך, כל כך רחוקים. אפשר לגשר, אפשר לפשר. אם יש רצון טוב בשתי הצדדים, אלה יציגו את זה כזה כניצחון, אלה יציגו כניצחון, וסוף סוף לחרדים יהיה איזה חוק גיוס שגם יכול לעבור את מבחן בג"ץ וגם לספק אותם. אתה מאמין שבאמת יהיה חוק גיוס שאי פעם יעבור את מבחן בג"ץ? לפי דעתי יש מין משחק כזה, שכל פעם המחוקקים מוחקים איזשהו חוק, בג"ץ נותן להם בראש, ואז אם יש עוד שנתיים שלוש מחוקים עוד חוק חדש, עוד 70 שנה יעברו ועוד לא יהיה חוק. רוני צודק שמאז חוק טל, החרדים בעצם מגלגלים, זאת אומרת כבר 25 שנה גוררים רגליים, ובעצם כל פעם בג"ץ פוסל והם מחוקקים מחדש, אבל צריך יהיה פעם לפתור את זה. טוב, חברים, לפני שנדבר על חלקה של האופוזיציה במשבר הזה, לא תאמינו, אבל סופרמן קפץ לבקר הערב, בואו תראו. I just wanted to meet the real Superman, is what it is. So Superman, you know, we solved everything. Now you're coming? You're the real Superman. That's what it is, and well done, sir. My pleasure, 100%. אז זה דין קיין, השחקן שמגלם את סופרמן. בא לפגוש את סופרמן האמיתי, לפחות... מה שאתה רוצה להגיד שסופרמן פגש את דין קיין. זה מעניין. טוב, איך האופוזיציה יוצאת מהמשבר הזה, רוני? תראה, האופוזיציה... לא הייתה כל כך פעילה עד עכשיו. בעצם, אתה יודע, הייתה סיטואציה נורא מעניינת, שבכלל לא דיברו על חלקה של האופוזיציה בכל הדבר הזה. בכל הרעיונות רק עסקו בקואליציה או באופוזיציה שבתוך הקואליציה. אף אחד לא דיבר בכלל על האופוזיציה. אני חושב שנתניהו צדק כשהוא אמר מעל בימת הכנסת, האופוזיציה נושמת לרווחה, משום שמה שקורה זה שנתניהו 30 מנדטים בסקרים, ומפלגת העבודה מתרסקת, ויאיר לפיד קצת כוחו נחלש, זה לא מצב טוב בשביל האופוזיציה, למרות שבאופן תיאורטי היא צריכה לרצות בחירות בכל יום, בכל שעה, או לפחות להגיד את זה. אז עכשיו נתניהו ושאר חלקי הקואליציה הצליחו לגרום לזה שהאופוזיציה תנשום לרווחה, כמו שהוא אמר. ישראל, המספרים האלה שראינו אתמול
לסקרים, יש באמת מרכיב מכריע באופן שבו נפטר המשבר הזה, שבו הבחירות ירדו מהפרק? לא יודע אם מכריע, אבל אין ספק שש"ס לחוצה מהסקרים, ודרי עשה הכל כדי למנוע. בכלל, אני, בזה אני מסכים עם רוני, ושליברמן רואה את אורלי לוי עם חמישה מנדטים. וגם ליברמן שרואה את אורלי לוי, אמרו שהוא טען שהיא לוקחת מש"ס ומכחלון, בסופו של דבר זה פוגע בו אחת מהמפלגה שלו שעוברת אותו, ולכן אני חושב שיש להם משקל, ולא סתם הם פורסמו אתמול. האופוזיציה לכשעצמה לא הייתה פעילה בכל המשבר הזה. היחידים שפעלו פה זה כחלון, דרי, בנט, שבלמו את ראש הממשלה מתוך הקואליציה. את האחרים מבחוץ לא ראינו בכלל. מצטער להגיד, אם היה אלטרנטיבה לביבי היה איזה עם מישהו להילחם, אין לו עם מי. אגב, מעניין מבחינתו של נתניהו, מה קורה בתוך הליכוד? כי אנחנו שומעים את יואב קיש הערב הזה, מצביע נגד חוק הגיוס, צריך להזכיר כמובן, יואב קיש ממובילי חוק הגיוס הקודם. מה זה אומר לגבי ההמשך? אין שום, אם יורשה לי, אין שום משמעות למה שאדם כזה או אחר בתוך הליכוד אומר, לפחות לא בשלב הזה. הליכוד זאת מפלגה מאוד מאוד תומכת במנהיגיה, עובדה שעד היום היו לה רק ארבעה כאלה, לעומת אי אפשר לספור כמה היו במפלגת העבודה, ולא יוצאים נגד המנהיג, אולי פה איזו גיחה קטנה, אין לזה שום משמעות, אף אחד לא יצא נגד נתניהו. אני חושב שיואב קיש גם אמור לקבל איזה עונש, להיות מושה מוועדת הפנים, על ישראל ביתנו, ביבי התקפל, לא פיטר את שרת הקליטה, אבל על החיילים שלו, על אנשי הליכוד, אני חושב שהוא יצליח להשתיק אותם ולהעמיד אותם במקום. אוקיי, אני מודה מאוד לשניכם, רוני רימון, ישראל כהן, עד למשבר הבא, לילה טוב. בקרוב. זאת אומרת, בעוד יומיים אנחנו פה עוד פעם. כנראה. תודה רבה לכם, לילה טוב.